תלמוד עשר ספירות, חלק ב', פרק ב', עמוד מ"ח. אנחנו עשינו סיכום בשיעור הקודם, סיכום די ארוך וכדאי לחזור עליו מה שלמדנו עד כאן. פרק ב' הוא פרק קצר ולאחר מכן יש הסתכלות פנימית ששם מתבהרים הרבה דברים. אני מזכיר שביום השבת הזה יש סמינר שבו אנחנו נעבור על כל עיקרים, העיקרים שלמדנו בחלק ב', יש סמינר, לומדים גם בקבוצות, גם בהרצאות, כל השבת נלמד רק תלמוד עשר ספירות חלק ב'. מי שרוצה להתארח יכול להתקשר. אז אנחנו באות בעמוד מ"ח פרק ב', מבאר עשר ספירות די יושר, יציאתן והשתלשלותן ומה שנכלל בהן. ובו זה העניינים שמפאת הזמן אני לא קורא את כולם, אבל כדאי לכל אחד לקרוא אותם. ואנחנו עוברים לבאר סדר יציאת עשר ספירות די יושר. אות א', מראש אני אומר שהעשר ספירות די יושר, מה שהמובאה שמביא לנו בעל הסולם היא מובאה קשה מאוד, היות ותלמידי הארי הקדוש היו מצויים בכל הקורא בעולם הצילות ולא פעם נתן דוגמאות מעולם הצילות ולהם זה היה מובן. יכול להיות שללומדים החדשים זה לא מובן, אבל אני מציע שבשלב זה לא להיבהל מהמושגים אלא לראות רק מה כן יכולים להבין לעניין שלנו. אז אני רוצה להזכיר בקצרה היכן אנחנו מצויים. אין סוף היה ממלא היה מלא בכל השלמות, בחר ביתר דבקות, הצטמצם הרצון, דהיינו החליט לא להשתמש בו, אז הסתלק האור והתגלו הכלים דעיגולים. כלים דעיגולים התגלו כחלל פנוי לתיקונים שהם באו לאפשר לעשות את התיקון של הבחירה בידיעה ביתר דבקות. אנחנו רוצים לייצר את אותו רעיון שבחרנו ביתר דבקות, וזה נקרא יציאת עשר ספירות די יושר. צריכים להוליד כלים חדשים. המציאות של כלים חדשים נקראת פרצוף. וזה בעיקר מה שהוא רוצה לבאר לנו היום. מה זה נקרא פרצוף? פרצוף זה לא נקרא פנים רק, פרצוף זה נקרא ראש וגוף. זה נקרא פרצוף בחוכמת הקבלה. וזה מה שהוא רוצה להעביר לנו, וכותב לנו פה באות א' איזשהו סדר, אני אקרא אותו, מסביר אותו מעט, רק מה שאנחנו נחוץ לנו למקומנו. ואנחנו לא מתעסקים במה שלא נחוץ לנו למקומנו. אני אזכיר במילה או שתיים את הדברים, מי שמכיר את האצילות, אבל לא יותר מזה. מי שלא מכיר, לא להיבהל. לשים את זה בצד, ורק לראות מה הקו שאותו אנחנו תופסים. אות א', סדר יציאת עשר ספירות די יושר. ועתה נבאר בחינה הבית שיש ביות ספירות. מה זה בחינה הבית? לא הבחינה של העיגולים, שהם התעגלו בעשרה עיגולים, אלא הלא הוא בחינת אור, האור, אור היושר. מה זה אור היושר? אמרנו, ההבדל בין אור ישר ליושר, או כלים די יושר, שביושר יש מסך. זאת אומרת, זה בא לבטא את הרצון שלנו ביתר דבקות, כי המסך הוא המכשיר שדרכו אנחנו רוצים לבנות את עשר ספירות די יושר. כדמיון ג' קווים בצורת אדם העליון. הנה פה, נותן לתלמידי הארי הקדוש דוגמה מעולם הצילות. כמו שלמדנו ג' קווים, מן שמאל ואמצע, והאמצע זה התולדה של החיבור. אני עוזב את זה בצד.
הלאה, נחזור לקו שלנו, והנה דרך הקו הנעל, איזה קו? הקו שלמדנו שיש בו, מה זה קו למדנו? כלי, מסך ואור. אז קו זה הכלים החדשים, הכלים בצינורות, שבהם אנחנו רוצים לקבל אור. המתפשט מלמעלה למטה, אשר ממנו מתפשטים העיגולים. זאת אומרת שהעיגולים מקבלים מהראש של הקו, הערה. אז הוא רק הגדיר לנו מזה הקו שעליו אנחנו מדברים. גם הקו ההוא מתפשט ביושר מלמעלה למטה. מראש גג העליון, מה זה גג? גג, שג, גג כתר, של עיגול העליון מכולם, דיינו מעיגול הכתר, עד למטה, מתחתית סיום כל העיגולים ממש, דיינו עד עיגול המלכות. מלמעלה למטה, מהאינסוף שמקום ההשפעה הכי גבוה, עד למטה, שלמטה זה מקום האוביות. הוא כלול, אותה התפשטות, אותו קו, שנמשך מהאינסוף עד המקום התחתון, שזה הפרצוף הראשון שיוצא, הוא כלול מיעוט ספירות. בסוד צלם אדם ישר, בעל קומה זקופה. אז המושגים צלם אדם ישר לא שייכים לנו לכאן. הוא יסביר את זה בקצרה. לא שייך לכאן, רוצה לא לבלבל אתכם. במילה אני אומר שצלם זה לבושי מוחין, אדם ישר זה אומר שיש לו היגיון אמוני שיכול לקבל את האור בקו אמצעי. בעל קומה זקופה. מה זה צלם אדם ישר בעל קומה זקופה? קומה זקופה זה אומר שהוא עומד. עומד ולא יושב. זה נקרא קומה זקופה. במושג החוכמה עומד שכל אור נמצא במקום שלו. האור של הראש בראש, האור של הגוף בגוף. כלול מרמח איברים, מצטיירים בציור ג' קווים ממין שמאל ואמצע, לא שייך לנו. כלול מיעוט ספירות בכללות, וכל ספירה וספירה מהם נפרדת ליעוט ספירות עד אין קץ, ידיעה פרטית מהצד שיש גם את חוק ההתכללות. אז אני אחזור על מה שכתוב כאן במילים יותר פשוטות, כמו שאנחנו צריכים להבין אותם. אומר עכשיו, אחרי שהיה צמצום, ויש לנו את הכלים דיגולים, צריך להתחיל לבוא ליישם את בחינת הקו. מהקו הזה שאנחנו מתחילים ליישם אותו, יש לו 10 ספירות. ואני רוצה לספר לך איך הוא בנוי, הקו הזה. זה הכל. יש קו, בואו נדבר עליו. הקו הזה שנקרא אור דיושר, או קו דיושר, אני רוצה לספר לך קצת עליו. מה אני רוצה לספר לך עליו? שיש לו 10 ספירות. אני כבר יכול לספר לכם מה הולך לספר לנו. שיש לו ג' ספירות ראשונות שזה הראש, וזה ספירות תחתונות שזה הגוף, וזה נקרא פרצוף. זהו. זה כל מה שנלמד היום. ויגיד לנו עוד כל מיני ידיעות צדדיות, שמי שלא זוכר אותם, לא צריך אותם, ואם יתחבר לקו המרכזי הזה, יבין מה נאמר. אות א', אות א' בא להסביר מה שכתוב למעלה, מראש גג העליון. אז אומר לנו, הכתר שבעולם או בספירה נבחן בשם גג, הנה לנו מושג, גג נקרא כתר. אגב, למה עושים מעקל הגג? כתר במידות האדם זה נקרא אמונה. האמונה צריכה גדרים, שלא ניפול מהאמונה. אז הכתר שבעולם או בספירה, נבחן בשם גג דה אותו עולם, או אותה הספירה. והמלכות שבכל עולם הוא ספירה, נבחנת בשם קרקע, שבאותו עולם או אותה ספירה. אז עד לפה מושגים, מה זה גג? כתר. מה זה קרקע? מלכות. והנה העיגול העליון, מצד העיגולים הוא ספירת הכתר והגג של הכתר הזה. הוא הכתר שבעשר הספירות של הכתר הזה. זאת אומרת, בכל מקום, כשנדבר על גג, זה הכתר של אותה מדרגה שבה אני מדבר. וכשאני מדבר על קרקע, זה המלכות של אותה מדרגה שבה אני מדבר. אז אלה מושגים רק. אות א', הגדרת מושגים.
אז למדנו מושגים. אות בית, אות בית, כל מי שרואה את אות בית עכשיו, שישים את זה בסוגריים, לא צריך לדעת את זה פה. בכל זאת הנקרא, כי בעל הסולם כתב לנו. כתוב למעלה, בסוד הצלם אדם ישר, מה זה צלם אדם ישר? אומר לבושי מוחין, מכונים בשם צלם. לבושי מוחין זה היגיון אמוני. זה נקרא צלם. מלשון צל, שצל זה אמונה. והרד יושר הכולה מג' הספירות הראשונות, מכונה בשם אדם. והוא עניין ארוך אומר בעל הסולם, שאין כאן מקומו. עוד ג' למעלה, בעל קומה זקופה. זה נקודה חשובה. אומר לנו הראש של כל ספירה ופרצוף הוא ג' הספירות הראשונות. מה עם ג' הספירות הראשונות? כתר, חוכמה, בינה. וזין ספירות התחתונות שנקראים חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד ומלכות, שבכל ספירה ופרצוף נבחנות לגוף של אותה ספירה ופרצוף. אז אנחנו יודעים, רואים, אומר לנו כך. יש לנו 10 ספירות. כתר, חוכמה, בינה, חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד ומלכות. אז אומר לנו שכתר, חוכמה, בינה הוא בחינת ראש. והעשר ספירות כתר חוכמה בינה הוא בחינת ראש, וחסד גבורה תפארת נצח עוד יסוד הוא בחינת גוף. ככה מחולקים העשר ספירות, וכל זה נקרא או ספירה או פרצוף. כל פעם כשאנחנו באים לחלק מטעם ספירות דיושר, יש לנו ראש וגוף. כן, זה ברור? אוקיי. אז כאשר יש לנו פרצוף, והאורות של הראש נמצאים בראש, והאורות של הגוף נמצאים בגוף, זה נקרא קומה זקופה. אבל אם אין ראש, לא הכוונה שאין לבן אדם ראש, לא ראינו בן אדם נולד בלי ראש, אלא האורות של הגוף נמצאים בראש, אז זה נקרא שהוא לא בעל קומה זקופה, שהראש שלו הוא לא למעלה מהגוף, כי גם הראש מקבל אורות של גוף. למשל, רואים את זה בבהמה, שהראש והגוף שלה הם באותו מישור, היא לא עומדת בקומה זקופה. אדם עומד בקומה זקופה, שהראש שלו הוא כלפי מעלה, שבראש יש לו אורות מיוחדים. למה האורות שלו מיוחדים? כי התפקיד של הראש, לחבר אותו לאידאה העליונה. אם לא, אז הגוף, הראש פועל רק לטובת רצונות הגוף. כשהראש פועל רק לצורך רצונות הגוף, אז הראש הוא בחינת, הוא כמו בקומה של הגוף, אז זה נקרא בהמה. אז כשאומרים לך, בעל קומה זקופה, זאת אומרת, ואם אורות דגוף נמצאים בכלים דגר, דיינו בראש, ולא האורות המיוחסים להם, אז אותו הפרצוף נבחן שאין לו קומה זקופה. משום שבחינת הראש אינה חשובה יותר מבחינת הגוף. היות שאפילו בראש משמשים רק עם בחינות האורות דגוף. וזה נקרא הרכנת ראש. שראש עם הגוף הוא במדרגה אחת. אז נחזור לקו שלנו. מה אנחנו לומדים כאן? אנחנו רוצים להתחיל ללמוד איך בונים את הפרצוף שלנו, שאנחנו צריכים. מה אנחנו צריכים? את בחינת הקו. שמבטא
את המקבל בעל מנת להשפיע, את הרצון ליתר דבקות. אז היה לנו את האינסוף, ואנחנו רוצים עכשיו את מה שבחרנו ליישם. אז זה צריך להיות מיושם בעשר ספירות, שבנוי מראש וגוף. עוד הדלת מסביר לנו למעלה, כלול מרמח איברים מצטיירים בציור ג' קווים ממין שמאל ואמצע. אומר, פירוש, מה זה רמח איברים? איבר זה נקרא חסד, זה אומר רמח הבחנות של חסד, יש בפרצוף עליון, שמהם נמשכים רמח איברים בתחתונים המפורשים במשנה אוהלות, ואין כאן מה להוסיף, ולכן אנחנו לא נוסיף. את אות ב' ואות ד' פה אפשר לא ללמוד כרגע. את אות א' וג' מאוד מאוד חשוב, א' זה רק מושגים וג' זה עיקר מה שבא לומר לנו כאן. סיכום. בואו נסכם מה שלמדנו. אנחנו למדנו היום, התחלנו פרק ב' בעמוד ממחת של חלק ב', והתחלנו לדבר על סדר יציאת עשר ספירות די יושר. ספירות די יושר זה אומר מה שבחרנו, יתר דבקות. עכשיו אנחנו הולכים ליישם את האידאה שלנו. מה היה הסדר? אין סוף היה ממולא בכל השלמויות. דיינו, מלכות, בסוד הוא שמו אחד. המלכות, זה אין סוף, בחרה ביתר דבקות. כתוצאה מזה, היא רצתה ליישם את הבחירה שלה. אז היא צמצמה את הרצון והסתלק האור. התגלו כלים דיגולים, שזה חלל פנוי לתיקונים. אז אנחנו נמצאים עכשיו במצב כזה. יש לנו חלל פנוי לתיקונים, כלים דיגולים. אין בו אור, אם מגיע עוד פעם, הוא דוחה אותו כי יש חוק שאסור לקבל אותו. ועכשיו אנחנו רוצים ליישם את אותה אידאה. האידאה הזאת נקראת כלים די יושר. ועכשיו, אוקיי, בוא נראה איך היא בנויה. מה אני צריך לבנות פה? אומר, אתה צריך לבנות קו שיתחיל מהכתר עד המלכות. מהגג עד הקרקע. אז לימד אותנו פה שני מושגים, גג וקרקע, שהם כנגד כתר ומלכות. אז הקו צריך להתפשט. מהכתר העליון, מהעיגול הכתר העליון, עד העיגול האמצעי. זאת אומרת, יש לי חלל, בתוך החלל הזה, האור, הקו, צריך להתפשט מהאינסוף עד הנקודה האמצעית. אוקיי, אז הבנו איך הוא צריך להתפשט, מאחן עד אחן. עכשיו צריכים להבין ממה הוא מורכב. אז אומר שהקו מורכב מראש וגוף. למדנו 10 ולא 9, 10 ולא 11, כפי הכתוב בספר היצירה, ואומר שכל פרצוף או ספירה מצד הקו היא בנויה מראש וגוף. שימו לב, בעיגול אין ראש וגוף. בקו יש ראש וגוף. ולכן כל מי שרוצה לברוח למקום שלא רוצה לפעול את האידאה, אז אין אצלו ראש וגוף. הוא אומר, כולם שווים, הכל אותו דבר. נשים וגברים שווים, הורים וילדים שווים, גויים ויהודים שווים, הבורא והנברא שווים, הכל שווה. אבל זה לא כך. אנחנו רואים על אדם, בצורה הגשמית יש ראש וגוף, ככה בנוי. תשאל אותי, אבל גם בהמה יש לו ראש וגוף? אומר, נכון. ופה הוא אומר, אני רוצה להבהיר עוד עניין. חוץ ממה שהבהרתי, שיש לו ראש וגוף, אני רוצה להבהיר גם מה זה נקרא קומה זקופה וקומה שאינה זקופה. קומה זקופה זה אומר שהאורות של הראש הם בראש והאורות של הגוף הם בגוף. שאני רואה שכל אחד יש לו את העניינים שלו. מה התפקיד של הראש? לחבר אותי למשהו גבוה ממני. לא להתחבר לגוף, למשהו גבוה ממני. לכן בעל קומה זקופה הראש עומד מעל הגוף. ומה תפקיד הגוף? לבטא
במציאות של החוקים האלה את האידאה הגבוהה ממני. לכן יש ראש. אבל יש מישהו שהוא לא בעל קומה זקופה, כמו בהמה, שהראש והגוף הם באותו מישור. זאת אומרת שהראש חושב רק בשביל הגוף. מה הגוף צריך? הגוף צריך לאכול ולישון ולהתפרנס ולסוך את הגוף, לעשות מסאז'. מה עוד אוהב הגוף? מה עוד אוהב הגוף? להתלבש, להיראות בעולם הזה, לקנות בתים, כל מה שאוהב הגוף. גוף זה אומר מה שיש בעולם הזה. אבל אם לא היינו קשורים לעולם העליון, אז הגוף הוא לשון נגף, מוות. לכן גוף צריך ראש. כשהראש עובד רק בשביל הגוף, זה רק לקיום העולם הזה. צריך גם את זה, אבל זה לא התפקיד העיקרי של הראש. התפקיד העיקרי של הראש הוא לחבר אותי לעליון. אז הראש צריך לחשוב על דברים עליונים, ואז לראות איך אני מיישם אותם פה בעולם הזה. ולכן אנחנו לומדים תורה, לומדים חומת הקבלה, כדי להבין את העולמות העליונים. אם כך, למדנו שלושה דברים כאן. רצינו ללמוד על מה זה הספירות די יושר, התפשטות הקו די יושר, למדנו שלושה דברים. אז נעשה סיכום של הנקודות. א', באנו ללמוד איך מתפשט הקו באותו חלל שנוצר לנו לאחר הצמצום. ב', למדנו בית מושגים. גג וקרקע. שגג הוא בחינת כתר, וקרקע הוא בחינת מלכות. ואמרו לנו שהקו צריך להתפשט מהגג עד הקרקע, מהכתר, עיגול הכתר העליון, עד התחתון, עד מרכז אותו חלל שנוצר. נקודה שלישית, אמרו לנו שכל התפשטות כזו של ספירה או פרצוף היא בנויה מ-10 ספירות. כאשר ה-10 ספירות האלה מחולקות באופן הבא, ג' הספירות הראשונות, כתר, חוכמה, בינה, הם הראש, וג' ספירות, ז' ספירות תחתונות, חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, מלכות, זה נקרא גם חגת נהים, תתרגלו לקיצורים, הם בחינת הגוף. אז עוד פעם, ג' ספירות ראשונות הם הראש, ז' ספירות תחתונות הם הגוף. כך בנויים 10 ספירות, וזה נקרא פרצוף. נקודה רביעית, למדנו שבמבנה הזה שנקרא פרצוף יש קומה זקופה ויש כפופה. זקופה זה אומר שבראש יש אורות של ראש, ובגוף יש אורות של גוף, זה נקרא קומה זקופה. כפופה זה אומר שהראש עובד רק בשביל הגוף, זאת אומרת שבראש יש רק אורות של גוף. יכול להיות אורות מאוד מפותחים, אבל רק אורות של גוף. וזה מדרגת בהמה. נקודה חמישית, אנחנו מבדילים אם כך בין מדרגת אדם למדרגת בהמה. אדם הוא בעל קומה זקופה, בהמה הוא בעל קומה כפופה. נקודה הבאה, התפקיד של הראש, כדי שיקבל את האורות להיות בעל קומה זקופה, זה להתחבר למחשבות עליונות ממנו. ותפקיד של הגוף הוא לבטא במציאות של החוקים של הגוף את המציאות העליונה שהראש מעביר לו. זה מה שלמדנו היום. תודה רבה.